הערכה היא שיש כ-400 עד 500 מינים של קרישים באוקיינוסים של כל העולם. בעוד שהקרישים הם טורפים מובילים של האוקיינוסים, יכולים להיות מסוכנים מאוד, הם רק לעיתים רחוקות הופכים תוקפנים כלפי בני אדם. עם זאת, הם גרמו לכמה מקרי מוות והניקו לאנשים אחרים צלקות ופציעות. מפגש עם קריש הוא מפגש שלעולם לא יכול להישכח אם הקורבן מצליח לשרוד. מן הסתם שהוא כן ישכח אם הוא לא ישרוד. היום בסרטון אנחנו הולכים לעבור על 10 אנשים ששרדו תקיפות קרישים. לצערנו הרב, המקום הראשון שלנו נתקף והוא היה רק בן 13, אז כדאי לכם מאוד לחכות ולשמוע את כל הסיפור. בואו נתחיל. במקום העשירי, ניצל בעזרת רחפן. מאט ווילינגסון הוא גולש מקצועי שחתר על הגלשן שליד חוף שרפס באוסטרליה בשנת 2020. אבל מה שהוא לא ידע זה שקריש עקב אחריו ואפילו שחה איתו וחתר איתו. הוא שמע את הזה במים מתחת לרגליו, אבל המשיך לגלוש כשהסתכל סביבו ולא ראה דבר. למזלו, בו מונקס השתמש ברחפן כדי לזכור את המים כאשר הוא ראה את הקריש. במהירות שידרו אזהרה לווילינגסון שקריש נמצא חופשי וקרוב אליו יותר מדי. בו ביקש ממאט ללכת לחוף והוא עשה זאת. מאט לא הבין כמה הוא היה קרוב לקריש עד שחזר לחוף וראה את צילומי הוידאו. קריש יכול היה לתקוף את מאט בתוך שניות. עבור מפעיל הרחפנים, מאט ווילינגסון יכול היה לאבד את חייו באותו היום. ולמזלנו, הוא יצא משם בלי שום שריטה. באותה הקלות שהוא לא נפגע, הוא היה יכול להיפגע ולאבד כמה חלקי גוף. במקום התשיעי, הפתעת דייג בחנית. בשנת 2019, ג'ונתן הרננדז, קפטן סירה מקצועי ודייג מפלורידה, דג בחנית עם חברים ליד האי אבאקו, כאשר הותקף על ידי קריש. השפעת המתקפה גרמה לו לחשוב שספינת הדייג דרסה אותו. הרננדז נמשך ברגלו השמאלית, אך הוא הצליח לשחות למקום מבטחים לפני שהקריש הצליח לתקוף אותו שוב. למרבה המזל, הוא וחבריו הצליחו לחסום את הדימום בתוך כ-60 שניות מהתקף, ולמנוע איבוד דם נוסף. הרננדז מציין שהמתקפה הייתה ככל הנראה תוצאה של הגידול בעסקים המקומיים להאכלת קרישים על ידי תיירים, ואפשרים להאכיל קרישים על ידי בני אדם. הקריש שתקף את הרננדז ככל הנראה רצה אוכל, והסיפור שלו יכל היה להסתיים בטרגדיה מוחלטת אם הוא היה בים לבדו באותו היום בלי אף אחד שיעזור. המתקפה שלו אירעה ימים ספורים לפני שסטודנט צעיר נהרג גם הוא על ידי קריש בזמן שצלל באי בהמה. אבל אין לכם ממה לפחד מצלילה, כל עוד אתם מוודאים שהאזור הזה בטוח לצלילה ולא שורץ בקרישים, אני חושב שתסתדרו. במקום השמיני, פספוס בכמה סנטימטרים. בשנת 2019, סטודנט צעיר בשם אוסטין ריד נמלט מהתקפת קריש כשגלש עם אחיו וחבריו בערך בשעה 2 בחוף אושן בצפון קרוליינה. הקריש תפס את רגלו של ריד ומשך, עד שריד הצליח למשוך את רגלו החוצה ונראה כאילו סכין חתכה את הצד השמאלי והימיני שלה. ריד נלקח למרכז הרפואי האזורי ניו הנובר בווילמינגטון, שם עבר ניתוח עקב הפציעה. בשנת 2002 נספרו בארצות הברית כ-33 התקפות קרישים, עם זאת רק 3 מהן הביאו למוות. בעוד שארצות הברית עמדה בראש הרשימה במתקפות הכוללות, אוסטרליה הייתה במקום הראשון בהרוגים. היו לה כ-6 ב-2022. כשחושבים על זה מבחינת חיות בר, אוסטרליה לגמרי הכי מסוכנת. במקום השביעי, נלחם בקריש וצילם. ברקסטון רוטשה, דייג חנית בן 27, שחה כ-60 מטרים מחופי האי הגדול בהוואי כשהותקף על ידי קריש נמר בשנת 2015. הוא סיפר לכתבים שרגלו הייתה בתוך הפה של הקריש, נקודה במהלך ההתקפה. האינסטינקט שלו נכנס והוא התחיל להילחם בקריש. למרבה המזל, קריש הרפא מרגלו לאחר שהקע את הקריש. רוטשה הצליח לשחות חזרה למקום מבטחים כשרגלו כמעט נתלשה מגופו. מאוחר יותר הוא נעזר בחבר, שאנון פסקו, שהכניס אותו לאמבולנס. רוטשה בסופו של דבר צילם סלפי וסרטונים של הפציעה שלו, אותם העלה ליוטיוב וגם באינסטגרם. הוא עבר ניתוח של 3 שעות ונדרשו כ-100 סיכות כדי לסגור את הפצעים שלו. וואו, כמה מזל. במקום השישי, באמצע תחרות. מיק פנינג, 3 פעמים אלוף העולם בגלישה, הצליח לנצח בקרב על חייו כשהסתבך עם קריש בזמן הגלישה. מלבד לאותו אגדת גלישה, פנינג השיג הישג חדש כאשר נלחם בהתקפת קריש באמצע תחרות בדרום אפריקה. הוא היה פאנליסט בתחרות הפתוחה של ג'יי ביי. וברגע הזה הקריש תקף והתקרית הועדה בטלוויזיה. פנינג חיכה לגל הראשון שלו בגמר שפתאום קריש צץ מאחוריו. פנינג לא הבחין בקריש בזמן, כשהוא עשה זאת הוא התרחק, אבל זה היה מאוחר מדי מכיוון שהחיה כבר הבחינה בו ועד מהרה רדפה אחריו.
הכריש התנגש בגלשן שלו, מה שגרם לו לאבד שיווי משקל ולצניחה למים. פנינג הצליח לפגוע בכריש עם אגרוף בגבו, ובכך מנע מפציעה. סירת ההצלה שנמצאה בקרבת מקום התערבה במהירות, ופנינג הועבר למקום מבטחים. הוא בטוח שזה היה בשבילו מספיק גלישה להיום. במקום החמישי, 28 שעות בתוך המים. ברט ארצ'יבלד נפל מסיפון במהלך טיול גלישה באינדונזיה בשנת 2013. הוא נפל בלילה וכשהיה חשוך, איש לא ראה אותו נופל למים. ארצ'יבלד חשב בהתחלה שהסוף הגיע, אבל זה לא היה אמור להיות. הוא הצליח לשרוד על המים במשך 28 שעות. אבל הצרות באמת החילו עבור ברט כאשר חווה מקרה של הרעלת מזון. הוא התעורר באמצע הלילה והתחיל להקיא. לאחר מכן הוא ניגש למעקה הסירה כדי להמשיך להקיא, והדבר הבא שקרה, הוא פשוט נפל למים. בזמן שהיה במים הוא ראה כריש מתחתיו. היה לו מזל שהכריש חשב שהוא ארוחה ממש לא טעימה. הכריש הסתובב סביבו בלי לפגוע בו. אז כן, מסתבר שכריש הסתובב סביבו כמה שעות ולא פגע בו. לאחר 28 שעות של איסורים, הוא זוהה על ידי דייג אוסטרלי שלמעשה הציל אותו. האמת מה שמצחיק אותי זה שחברים שלו לא שמו לב שהוא נעלם? לא שאלו מה הוא עושה, עם מי הוא שוחה, עם איזה סוג כריש, כלום? במקום הרביעי, פנים אל פנים עם ממלץ. רודני פוקס, יוצר קולנוע מוערך, רימה את המוות בגיל 23. הוא הותקף על ידי כריש לבן בזמן שהתחרה באליפות דרום אוסטרליה בדייג בשמיני בדצמבר 1963. במהלך המפגש עם הכריש הלבן, רודני עשה כמה ניסיונות לא מוצלחים להכניע את החיה, כולל ניסיון לדקור אותה גם בעיניה. גם ידו של פוקס נפגעה קשות כשהיא נכנסה לפיו של הכריש כשניסה להדוף אותה. בשלב מסוים הכריש הצליח למשוך אותו לכיוון קרקעית האוקיינוס, אבל לפוקס היה מזל להימלט לפני שהצליח להרוג אותו. הפציעות שלו היו כל כך חמורות שהוא נזקק ל-462 תפרים כדי לסגור אותן. צלעותיו נשברו והשרפת שלו נוגבה והריאות שלו גם נקרעו. עבור אנשים רבים המתקפה תהיה תירוץ שהם צריכים לוותר הצלילה באוקיינוס. עם זאת המתקפה גרמה לו להקדיש 60 שנות לחייו להגנה על כרישים. רוצים לספר לי שבן אדם מותקף על כריש כמעט מת והוא מבלה את שאר החיים שלו בלהגן על כרישים? זה מעשה ממש נחמד, אבל אני לא חושב שהוא הבן אדם הנכון. במקום השלישי, נלחם כדי להציל את בת זוגו. בשבת בבוקר באוגוסט 2020, שנטל דייוויל, מדענית סביבה, קמה מוקדם כדי לעבוד על הדוקטורט שלה. היא שעתה עם בן זוגה מרק רפלי ובנם בן השלוש, המילטון, בבית הוריה ליד חופי פורט, מקארוי. היא ובן זוגה החליטו ללכת לגלוש ולשאוף אוויר צח באותו היום. שניהם גלשו בחוף כאשר כריש לבן בגובה של 10 רגל תקף אותם, וגרם לפצעים קשים ברגלי הימנית. טוב, יותר נכון, הוא תקף אותה ולא אותו. תגובתו של רפלי הגיעה לחדשות בארצות הברית ובחלקים רבים מהעולם. כשראה את בת זוגו בצרות, הוא חתר לעברה בטירוף, קפץ על גב הכריש וחילק אגרופים על הראש של הכריש. לחילוץ הצטרפו גם אנשים נוספים שגלשו בקרבת מקום, כמו רודני פוקס, דביל ורפלי, שמן הסתם הצילו את המילטון הקטן. אני רק חייב לציין שצריך מלא אומץ בשביל לקפוץ על כריש ולהתחיל להרביץ לו בראש. תכתבו לנו למטה בתגובות אם גם אתם הייתם עושים את זה. במקום שני, חבטות להישרדות. דילן אקס הצליח לעקוף את דרכו להישרדות במהלך התקפת כריש בעת גלישה בחוף בלס באוסטרליה בשנת 2020. כשהבחין בכריש, ניסה נקס לגלוש הכי מהר שהוא יכול, אך הכריש עקב אחריו, רדף ואפילו נצמד אל רגלו. ולאט לאט דילן הגיב למתקפה באגרופים. אדם מקומי בשם מאט סונדרי הבחין במאבק ונכנס כדי להציל את דילן. בהתחלה מאט חשב שדילן התלוצץ עם חבריו כששמעו אותו צורח. לאחר מכן סונדרי הלך לחקור את סיבת הצרחות וראה סנפיר. באותו הרגע התברר לו שדילן מותקף על ידי כריש. אי אפשר אפילו לדמיין כמה הלב שלהם דפק כל כך מהר כשהם ראו את הכריש. וזאת לגמרי חוויה שאי אפשר לשכוח. במקום הראשון, בן 13 ניצל מהתקפת כריש. בשנת 2018, קין וובר הייז הצליח לשרוד התקפת כריש בגיל 13. הוא אחד הניצונים הצעירים ביותר מתקיפות כרישים שאנו מכירים כיום. הוא חיפש לובסטרים בחופי קליפורניה, מעט צפונית לסן דייגו, כאשר הוא הותקף על ידי כריש. למזלו, שלושה גברים שהיו בקייק בקרבת מקום עזרו לו להגיע לחוף. הוא פונה מיד לבית החולים, שם עבר ניתוח. הנער הביע את נכונותיו לחזור לאוקיינוס מיד לאחר שסבל מהתקף. אך הוא לא קיבל את ההזדמנות שלו עד 9 חודשים לאחר מכן. אבל הוא חזר לאוקיינוס בצורה מרהיבה, תוך דייג במים עמוקים של האוקיינוס, חד משמעית אחד הילדים היותר אמיצים שיצא לנו לשמוע עליהם בערוץ.
וזהו זה הכל להיום, נשמח מאוד שתלכו ותצפו בשאר הסרטונים שלנו, תרשמו ותכתבו לנו למטה בתגובות איזה מקום אתם הכי אהבתם, מקווים עוד שנהנתם, עד כאן, טופ 10.